המשקפיים של אביב. רגע, רגע, מיכל, שאני אבין. את רוצה שאני קם באולפן, יארגן בשידור חוקר בגלל הפשע המטומטם הזה של משקפיים, נכון, משבר, נכון מאוד. שבר... אתם יצאתם מדעתכם עוד, גם יש לי שחזורים רציניים, רצח, לא, לא, שנייה, אבל זה נורא חשוב, אביב לא יסכים להופיע. לא, רפי, תשמע, אביב לא יסכים להופיע, בבקשה, זה נורא חשוב לתוכנית, בבקשה, אני מתחננת. רגע, את יודעת מה? הבת שלי, מעריצה כל כך גדולה שלך, אולי בשבילה... טוב, כמה זמן יש לי? אני עולה למשהו כמו 10 דקות, אני אתחיל עם שיר פתיחה ואיזה משחק, אתם בינתיים תכינו כאן את הכל, בסדר? תודה רבה, בטוח נמצאת את הפושע, בטוח, הוא גדול, נמצאת את הפושע, תודה רבה! את יכולה לסמוך עליי, בסדר, ביי. ניחל במעלית! כולם במקום, 8, 7, 6, 5, 4, סבתא, שבי בשקט, 3, 2, 1, קרוז! אבנר, תשיג לי צער המשטרה בטלפון. כן, המפקד. קהל נכבד, ברוכים הבאים לקצפת. כל השירים, כל המשחקים, כל הפרסים, עם נערת ישראל, שרת החינוך ורעיית נשיא המדינה, מיכל ינאי! אם לפעמים אני קצת מאופפת, מרחפת, ולפעמים נמאס לי ואני קצת מתעייפת, צריך לומר מילה קטנה אחת ומחשפת, צריך רק לומר לי קצפת, תנו לי הקצפת, אני רוצה להיות מוצפת, אני ילדה שמטורפת על קצפת. ושחור לבן שוקול קצפת כמו חלום קטן כמו לנדוס לנן מחכים לקצפת כמו הרצים של פסקתו בשלג מתעטפת כולם רוצים למעלה ואני גם מצטרפת את הדברים הכי טובים אני תמיד אוספת לכן אני מחכה לקצפת תנו לי הקצפת אני רוצה להיות מוצפת אני ילדה שמטורפת על קצפת אני אלמד לרקוד את זה, נשבעת לכם. עד התוכנית האחרונה אני יודעת, אז כן. תודה רבה לבנות של סיגי ניסן! שלום לכולם, ערב טוב וברוכים הבאים. לפני שאנחנו מתחילים, אני רק רוצה להגיד משהו. בדרך כלל, אני לא משתפת אתכם במה שקורה אצלנו מאחורי הקלעים. ובאמת בדרך כלל די משעמם שם. אבל הפעם אני אחרוג מהמנהג הזה, ואני אספר לכם שהערב היה אמור להופיע פה אביב גפן! אבל... כתוצאה מפשע מצער שבוצע, המשקפיים שלו נשברו, ויכול להיות שהוא לא יופיע. אבל בעזרת השם, בעזרת רפי גינת, עד סוף התוכנית נגלה מי הפושע ואולי תהיה כאן הופעה מדליקה. בכל מקרה, יש לנו היום יופי של משחקים, תהיה פה להקת היווניה, אתם לא זזים מערוץ 6 בשעה הקרובה. ועכשיו בואו נקבל את שתי המשפחות המתחרות שלנו הערב. משפחת יהודה בירוק! שירן, רחל בישראל ומשפחת דניאל בלבן יפה הדס עידן ויהושע שלום לכם, יהושע, אתה פרוע לפעמים יפה מאוד הכל טוב גם אצלכם? כן איפה את היית היום ב5:05? לא הייתי בשום מקום את חשודה אנחנו נברר את זה אחר כך אנחנו מיד נתחילים במשחק הראשון, אבל לפני זה,
אני רוצה הזדמנות בשבילכם לקבל 10 נקודות. מקובל עלייך. כיף. בכיף, כיף, כן. אז אני אתחיל איתכם משפחת יהודה, ובכן, אני אשאל אתכם ככה. אתם תקבלו 10 נקודות. אם תוכלו להגיד לי, אתם, מי גדול ממי ובכמה? אמא מאבא או במיון? אמא שלי ואבא שלי. אבא שלי הכי גדול ואמא שלי אחר. ואמא שלי אחר. בכמה אבא יותר גדול? בשנתיים. בשנה! אז 5 נקודות. בסדר? 5 נקודות למשפחת יהודה. אבא יהושע, הפרוע, זהו, זה השם שלך, אתה, זה. אתה תקבל 10 נקודות, אם תגיד לי, איך קוראים לצו של הילדים שלך? צביקה. 10 נקודות! כל הכבוד, ועכשיו אפשר לגשת למשחק התרנגולים שלנו, בואו נתלבש, יאללה בואו. אוקיי, אבנר, יש לנו 7 דקות לשידור, איך מתקדמים השחזורים? מצוין, מצוין. כן, ביקשתי את שר המשטרה. אז מה אם הוא בשירותים? רפי גינת רוצה אותו. או, הוא יוצא מהשירותים. שלום. הפעם לא רק תלבשנו את המשפחות בתלבשות של תרנגולים, גם הכנו להם מין מסלול מכשולים קצר. בואו תראו. שלום, הדס ויהושע ממשפחת דניאל. שמעתי שיש איזה אטרף חדש שיפה לך את הסבבה הלב המיירה הגדולה שמחה הלב המיירה הגדולה שמחה בטח חבר בין 12
תודה רבה ללהקת היווניה, בהצלחה עם הדיסק החדש. עוד מעט, המשך משחק המשפחות, ואולי, אולי, הפתרון לתעלומת המשקפיים של אביו, אבל הכל מיד לאחר מופע לולייני הקצפת. אנו מפסיקים את שידור המופע לצורך שידור מהדורה מיוחדת של בשידור חוקר בעקבות פשע נורא שבוצע לפני כשעתיים. הישארו עמנו. ערב טוב ושלום רב לכם מאולפן בשידור חוקר. פשע חמור בוצע במקום שבו אנחנו נמצאים הערב, ובעזרתכם הצופים ננסה ללקט מידע ולאתר את הפושע שיושב כנראה כאן בינינו. נמצא איתנו גם ראש צוות החקירה, הלו אבנר. זה השוטר שביקשתי, זה אתה, לא? כן, היה לי קצת קשה למצוא שוטר אמיתי. ואתה קורא לעצמך מפיק, אה? שובר משקפיים קטן. טוב, אז ערב טוב לרב פקד אבנר. ערב טוב, ערב טוב. רפי ראש צוות הצופים. החקירה וגם אחד החשודים המרכזיים. כן. צופים יקרים, עשרות טלפניות מצפות לשביבי המידע שלכם, וראשן הטלפנית הראשית, גברת ציפורה ינאי, סבתא של מיכל, גם היא חשודה מרכזית בפרשה. ערב טוב לצופים בבית. מיותר לציין שאני חפה מפשע. זה אגמת השר. לא נכון, זה לא נכון. מיד נציג בפניכם שחזורים מפורטים בכיכובם של החשודים, אבל לפני הכל, הפרטים. מיכל שנמצאת כאן איתי היא קורבן הפשע, אבל היא גם אחת החשודות המרכזיות. ערב טוב, מיכל. ערב טוב, רפי. כמו שאני מבין, הפשע התרחש כאן בסביבות השעה 5 אחרי הצהריים. בהחלט, רפי, רק תבין שקצת קשה לי לדבר על זה. יש להתחשב בחולשתה של הגברת. יש לה אופי טוב וגם יחתה בכנרת. ברור, ברור, 100%. תרגי, מיכל, יהיה בסדר. לא, זה בסדר, רפי. יש לי מופע. מופע קטן בשם קצפת. אני הזמנתי לכאן את הזמר אביב גפן, והוא אמר לי, אני אופיע רק אם אני אשיר עם המשקפיים שלי. ואז כולנו יצאנו להפסקה, כשחזרנו, המשקפיים היו שבורים, ועכשיו אביב יושב בחדר שבור לגמרי. יש לנו, אם כן, 3 חשודים מרכזיים בפרשה. אני צודק, רב פקד אבנר? בהחלט, רפי. מיכל, אני וגברת בורשט, שיושבת שמה. ובכן, נפתח מיד בשחזור מספר 1 של חשודה מספר 1, הסבתא של מיכל, ציפורה ינאי. אישה זו מוכרת זה שנים למשטרת ישראל, והיא בעלת עבר פלילי למחצה. לאחרונה הכתה בנבוט ארוך כוכב רוק פופולרי, כמעט הרעילה להקת בנות בלתי מזיקה, ושברה יד לאחד הדוגמנים הבולטים במזרח התיכון. האם היא גם אחראית למחדל שזכה לכינוי עכשיו ממושקף? בואו נצפה בשחזור. בשעה 5:05 התרוקנו משרדי קצפת. רק משקפיו של אביב גפן עמדו על מקומן. כשלפתע נכנסה אל המשרד ציפורה והסתכלה לכל הצדדים. שומר הבניין, סמל בדימוס אהרון שליחטה, יודע לספר. לפנות ערב ראיתי אישה מבוגרת, צנומה במקצת, שיער אדמוני, חומקת אל המשרד באלגנטיות. בצאתה היו עליה שברי זכוכית ומבט רווי אשמן נח בעיניה. ציפורה, כפי שאני לומד מהתחקיר, הייתה בעברה כוכבת המופע הפולני בורשט. כיום היא כוכבת מתוסכלת. השעה 5:06. ציפורה דופקת על דלתו של אביו ומוודא כי הוא ישן. היא יודעת כי אם תמנע את עלייתו לבמה, יש סיכוי שתגיע שעתה הגדולה והיא תשאיר. ביד בוטחת היא נוטלת פטיש גדול ומנפצת את המשקפיים. בחיוך רחב היא מניחה את הקורבן המנוטץ ועוזבת את זירת הפשע. איזו אכזריות, סבתא, איזו אכזריות. זה שקר! אני חפה מפשע! אמרתי לך, מיכלוש, אמרתי לך שזאת היא! רק צרות היא מביאה! מעניין שאתה אומר את זה, רב פקד אבנר, כי אנחנו מיד עוברים לשחזור השני, ושמה אתה מככב. לא, מה פתאום? השעה 5:07. משרדי קצפת מתרוקנים מאדם. שומר הבניין, סמל במילואים אהרון שליחטה, מגלה לנו פרט חשוב. לפנות הערב ראיתי ילד מעט גמד, שמנמן במקצת שערו. מה אני כבר יכול להגיד על שערו? הוא חומק אל המשרד באלגנטיות. בצאתו היו עליו שברי זכוכית ומבט רווי אשמן נח בעיניו. וכפי שעולה מהתחקיר, בניגוד לתדמיתו החנונית כמעה,
אבנר הוא מעריץ גדול וסמוי של אביב גפן. כשהוא ראה את המשקפיים הנוצצים, החליט כי עליו לראות את העולם דרך משקפיו של אביב. החיים שלי טובים מדי. אני חייב להבין את אביב. הוא הרכיב את המשקפיים, ומה רבה הייתה אכזבתו כשגילה כי העולם נותר ורוד. הדור נשאר בלתי מזופת, והחיים נותרו יפים. בזעמו קיריו נטל פטיש גדול וניפץ את המשקפיים בלהט. לאחר מכן ברח מהמקום. זה נכון. אז אתה שברת את המשקפיים של אביב גפן. לא, מה פתאום? אני לא שברתי את המשקפיים. אני מעריץ את אביב גפן. אתה מעריץ את אביב גפן? מה את מתפלה? גמד נמשך לגמד. כמה זמן ילד בן 10 יכול להעריץ את הגבעטרון? כל השירים אותו דבר. שיבולים וחיטה ורוח חלס. אבל לא שברתי את המשקפיים, זה לא אני. זה לא אני, בחיי שזה לא אני. טוב, אני כבר ממש לא יודעת מי עשה את זה. באמת, אין לי שום מושג. אולי את, מיכל? בנות סיגי, להירגע, זה לא אני. מה פתאום אני? אני כאן הבוסית, זה המופע שלי, למה שאני ארצה להרוס אותו? אז אולי דווקא בגלל זה עשית את זה. מה? מיד נצפה יחד בשחזור השלישי, נראה מה קורה פה. השעה 5:07, משרדי קצפת מתרוקנים, רב סמל במילואים אהרון שליחטה, מבחין בדמות חומקת אל המשרד הריק. לפנות ערב ראיתי נערה צעירה ויפה, צנומה במקצה, צערה זהוב כזה על סף הבלונדיני, חומקת אל המשרד באלגנטיות. בצטה היו עליה שברי זכוכית ומבט רבוי אשמה נח בעיניה. מיכל מתגנבת אל המשרד כדי לנוח מעט ולהרהר במצבה. היא מביטה בהנאה במשרד המפואר ועיניה נעצרות על השלט אביב גפן. מהתחקיר עולה כי אביב הוא אולי הכוכב היחיד במדינה שמספר מעריציו שווה לזה של מיכל. ואת המתחרה הגדול שלי אני מזמינה לקצפת, חולף הרהור במוחה. ברגע של חולשה היא נוטלת את משקפיו החיוניים כל כך להופעה ובפטיש גדול מנפצת אותם לרסיסים. אחר כך היא חומקת החוצה אל הלילה האפל. שם ימות! לנרדה שלי יש צד אפל! רגע, איזה שטויות זה? איזה שטויות? אני בכלל לא מקנה באביב. אין לנו בכלל אותו קהל של מעריצים. זאת אומרת, זה נכון שהמעריצים שלו ילדותיים ולא הולכים לצבא, אבל מה פתאום? בנות סיגיז, אין לכם מה לדאוג. זה לא אני, מה פתאום אני? זה באמת לא אני. מיכל, הפרשה באמת סבוכה הפעם. יש לנו 3 מניעים, 3 הזדמנויות, 3 נפשות רוחשות יצרים, 3 חשודים. בזוג משקפיים מנופץ. אז כל מי שיודע משהו, כל מי שיכול למסור מידע בפרשה, מספר הטלפון שלנו כאן באולפן הוא 03-133-221. 133-221, אזור חיוג תל אביב. ואפשר כמובן להתקשר גם בעילום שם. אנחנו נשוב עם עדכונים ודיווחים בקרוב. נו, מיכל. היה בסדר? אני מקווה שנתפוס את הפושע. רפי, את פשוט מצויה, תודה רבה שבאת רק. לגבי השחזור שלי, זה היה נורא טיפשי, כי אני לא אשמה. זאת אומרת, לא חשוב. אני רצה למשחק טריבונה, אני אחזור אחר כך. בסדר? אבנר, תודיע שאני מגיעה לבמה. בואו, רנות. מיכל חוזרת לבמה, לוליינים, איצי, כולם להיות מוכנים, להכין את ילד למולדת. נו, רפי, מה אתה אומר? לא יודע, אבל אני חושב שהכי טוב היה אם אביב היה הולך עם עדשות מגע, ואז לא הייתה לנו בכלל את כל הפרשה הזאת. דרך אגב, אני חושב שהסבתא אשמה. בחיי. תראה, אתה יכול לעזור לי, כי זה ממש לא אני, בחיי, אני... טוב, עדיין לא יודעים מי שבר את המשקפיים של אביב. והאמת שזה לא האדם המסתורי היחיד שנמצא כאן הערב. אנחנו גם לא יודעים מי יהיה נסיך הקצפת שלנו הערב. מי יקבל המון מתנות. אבל המסתוריות הזאת עכשיו נגמרה. מי יהיה נסיך הקצפת שלנו הערב? נסיך הקצפת שלנו הוא בן יחיד, קצת ביישן ו... מידע. אין לי מושג. אתה הבוס. אליך, רפי. ובכן, מהמידע שהגיע אלינו, לא הצלחנו לברר מי מבין השלושה הוא הפושע. אבל... מערכת בשידור חוקר גילתה פרט גורלי. בחדר הזה ממש מותקנת מצלמת וידאו זהירה לשמירה על הביטחון. לא, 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 לא שם. שם. והמצלמה הזאת עבדה גם בשעה 5, בזמן ביצוע הפשע. בזמן שהמשרד היה ריק. אז שלפנו את הקלטת ומיד נקרין אותה בפניכם. גם אני טרם צפיתי בקלטת הזאת, אבל מיד נדע מיהו העבריין הנאלח. ואני חוזר ומזכיר, הפעם זה לא שחזור, זוהי הקלטת האותנטית. מיד
נגלה את האמת. הנה, שימו לב. מיכל? רפי, זה אתה. מה קורה פה? אתם ראיתם את האולפן של בשידור חוקר? זה האולפן של מיכל ינאי. השעה 5:07. משרדי קצפת השוכנים ליד המשרדים שלי ריקים מאדם. נכנסתי כדי להראות לנועה וליאור, הילדים שלי, את המקום בו מפיקים את התוכנית האהובה עליהם, קצפת. אני חוזר לאולפן שלי, יש לי עבודה. אני אבוא אחרי זה, בסדר? ביי. ליאור, אני רוצה שאבא יבוא לקצפת. הוא שר נורא יפה באמבטיה, נכון? נכון, אבל לא בטוח שהסכים לבוא לקצפת. אנחנו חייבים להכריח אותו. וואו, שקפיים של אביב גפן. חושבת מה שאני חושב? בוא נשבור אותם, ומיכל תזמין את אבא לחקור את זה. גדול, בוא נשבור את זה. וככה עוד תעלומה נפטרה בעזרת בשידור חוקר. תודה רבה לתלפניות. נו, אז מה לקח מיכל? זה כמו שאנחנו תמיד אומרים, צריך לסגור את הדלת ולא להשאיר מנעול ולא לא לתת לאנשים סתם להיכנס ככה, זה... כן, בהחלט. הילדים שלך נורא... נחמדים, כן, אה? כן, מאוד נחמדים. הרסו לי את ההופעה, זה בסדר, אבל מאוד נחמדים. לא, אין לי מושג מה אני אעשה עכשיו. שמי, אני גם כן, לא מאמין. הם כנראה כל כך רצו שאני אבוא לקצפת שפשוט עשו שטויות. יופי. טוב, תגידי מה את רוצה שאני אעשה? נו, אני מבין שהכנסתי אותך פה לבעיה. רק תגיד לי כל מה שתגיד לי, אני עושה... לא, רפי, אתה לא יכול לעזור לי. אני צריכה זמר ש... רפי? רק לא זה. לא, אתה לא יכול להגיד לא. רק לא זה. אתה לא יכול להגיד לא. תשמע, גם הילדים שלך נורא נורא ישמחו. נורא נורא ישמחו. זה מה שהם רצו, וגם אני ממש מאושרת. מיכל, אני 20 שנה לא הייתי על במה. אני לא יודע לשיר כבר. בבקשה, מה אכפת לך? בשם החוק, אתה חייב לשיר עם מיכלוש. גם הוא כבר יש לו מה להגיד. בבקשה. יאללה, נעשה חזרה למדרגות. יופי! אבנה, תגיד שאנחנו באים לבמה. טוב. ואם השידור לא יצליח, נעשה שחזור. אז מה סבת? בסוף גם לא שמרת את המשקפיים וגם לא שרת. אתה רואה? יש לי כאן פטיש. אוי ובוי. הראש שלך נראה די שביר. אולי אתה רוצה שנעשה שחזור? במה, שימו לב, רפי ומיכל לבמה, 5, 4, 3. סבתא, אני עדיין חושב שאת שברת את המשקפיים. 2, 1, כרוז! מיד הגשר המשפחתי ורולטת הפרס, אך לפני הכל, מיכל ינאי ורפי גינת בדואט חד פעמי מרגש. איך שזרת את הפשע ואמרת לכולם להתקשר לצופים ולשוטרת, לחייל ולעוזרת, לטלפניות שלך. אם פתחתם טלוויזיה וקלטתם פשע שמשתחזר, זה שידור חוקר. רפי, שלשום פרצו לי שוטטים אל תוך הבית. רפי, לא השאירו כלום אפילו לא כזית, ולקחו לי את הכל, את הוידאו, את הטוקים, ברחו ממני גם הג'וקים. רפי, רפי, מה עושים? בואי אליי, אני בשטח, נעשה שחזור כזה מצמרר, זה שידור חוקר. פשוט אידיוט. רפי,
נתפסתי. מה, מיכל, מה? אני גנבת כבר שנים ולא נתפסתי. רפה! מה, נו? דנה מוסרי כבר לפרוץ ולא לזכות בכלל בכלל בתהילה. כמו האופנו בקמבי או הכל יקפור. ימי, ימי! תעשה לי כבר שחזור. תשכחי מזה פה שעת, אם שחזור הגברת כל כך רוצה. נו? אז רק בנווה תרצה. רפי. כן, מיכל. אולי נשחזר את השיר הזה, מה דעתך? אוקיי, אבל את הפזמון. אז את הפזמון. אם פתחתם טלוויזיה, ורעיתם תשרשר משחזר, זה שידור חופר. תודה רבה לרפי גינת! ביי ביי! ועכשיו, כשיש מי ששומר עלינו, אפשר לעבור לשלב המפחיד, המרגש, המסוכן, הגשר המשפחתי! משפחות, בואו אליי, בואו אליי! המשפחות היקרות תכף יעלו על הגשר וימסרו את נפשן על כל כדור, אבל לפני זה הזדמנות אחרונה להרוויח 10 נקודות בקלות בטריוויה משפחתית. ובכן. קצת מעופפת, מרחפת, ולפעמים נמאס לי ואני קצת מתעייפת, צריך לומר מילה קטנה אחת ומחשפת, צריך רק לומר לי קצפת, תנו לי הקצפת, אני רואה